צריכים לדעת יסוד גדול. והיסוד הוא, הדבר הכי גדול בעולם שיש בעולם הזה, הכי גדול שיש לבני האדם, זה גאווה. תדעו לכם, אין דבר בעולם יותר נושא נעים לאדם יותר מגאווה. אדם עומד על במה ושר, הוא זמר, יש לו מעריצים, עושים לו נקדישך ונעריצך. הוא מרגיש גדול. איזה שואו. איזה שואו היה, אחי. היה ציבור. כולם יוצא להם הגרון שלהם. הוא שחקן כדורגל, זה אנדרנלין, הוא מקבל מהצעקות של האנשים, תן לו לשחק פה במגרש של השכונה. תגיד לי אם הוא יזוז אותו דבר. בחיים לא. העוצמה שהוא מקבל זה האהדה, וזה שהוא יודע שמסתכלים עליו כל כך הרבה, זה נותן לו עוצמות אינסופיות. כי מסתכלים עליי. אני רק לומד מזה. אני רק לומד מזה מוסר גדול. אם היינו יודעים כמה השם מסתכל עלינו. איי, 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 השם משמיים אל ארץ השקיף, הביט, השקיף על בני אדם לראות היש משכיל דורש את אלוהים. כמה מלאכי שרת מסתכלים עלינו ואנחנו לא שמים לב. אבל רבותיי, האדם פועל על גאווה. זה המנוע הכי גדול של אנשים בעולם, אנשי טלוויזיה, אנשי בוהמה, אנשי בהמה, מי שאתה רוצה. כולם, זה המנוע. המנוע המניע הגדול ביותר בעולם זה גאווה, חשיבות. אני, אתה יודע, מי אני? מי אתה? אני ואפסי עוד. אני הגדול מכולם, אני החזק מכולם, ואני, ועוד פעם אני.